שלום חברים, הפעם נשאיר לשאלה הבאה, והיא האם זה יהיה נכון לומר שאם יש שני בני זוג שאין ביניהם מריבות, זה אומר שמשהו לא תקין ביניהם. אוקיי, האם הגיוני לומר, יש תיאוריה שאומרת שאם שני בני זוג נמצאים ביחד וטוב להם ביחד ואין להם שום מריבות, זה סימן שמשהו פה בעייתי. אז האם זה נכון או לא נכון? התשובה היא שזה נכון ולא נכון. מה זאת אומרת? בוא נסביר את הרציונל. מה זה זוגיות? זוגיות זה שני אנשים שנמצאים בקשר, נמצאים בקשר. עכשיו, מה המהות של הקשר? המהות של הקשר היא שבן אדם יש לו רצונות והוא חושב שהבן או הבת זוג ימלא לו את הרצונות שלו. בגדול, זאת אומרת, יש לך צרכים רגשיים מסוימים, רגשיים, לא משנה מה צרכים, אתה חושב שהבחורה הזאת תעזור לך להרגיש טוב. זה מה שאתה חושב. למה דווקא היא? למה לא מישהי אחרת? כי אתה אוהב משהו בה. משהו בה עושה לך טוב. משהו בה עשה לך טוב. זאת אומרת שהיה משהו מסוים שהיא מילאה לך. עכשיו, למה את רצית דווקא את הבחור הזה? כי היה לך טוב איתו. כי משהו בו עשה לך טוב. זאת אומרת שלא היה לך טוב עם עצמך במשהו מסוים, והוא עשה לך יותר טוב עם עצמך. אוקיי, עד כאן זה הגיוני. זאת אומרת, זוגיות נובעת מזה שאנשים עושים טוב אחד לשני. עכשיו, ממה נובעות מריבות בזוגיות? מריבות בזוגיות נובעות מכך שהבן אדם השני לא ממלא לך את הטוב שאתה מצפה. אם בן אדם לדוגמה נמצא בזוגיות והוא מצפה לקבל משהו מסוים מהבן בת זוג שלו, והוא לא מקבל את זה, אז הוא מתלונן, נכון? עכשיו, שימו לב, כאשר אתה רב עם הבן זוג שלך, כאשר את רב עם הבן זוג שלך, זה נובע מכך שבעצם יש משהו טוב שאת רוצה להרגיש, ואת מצפה ממנו, ואתה מצפה ממנה, ואתה רב איתה על זה. אם אתה לא רב איתה על כלום, מה זה אומר? או שכל הציפיות שלך היא עונה על הציפיות, או שאין לך ציפיות ממנה. ולכן זה בעיה. שימו לב, אם אין מריבה בין שני בני זוג, אז או שהם עונים אחד לשני על כל הציפיות, ויכול להיות כזה מצב, יכול להיות בן אדם לדוגמה שיש לו בית, והוא הבית עונה על כל הציפיות. יש לו אוטו, האוטו עונה על כל הציפיות. יש לו מקום עבודה, עונה על כל הציפיות. אין, אומר תלונות, אומר רק שימשר ככה אין לי תלונות. הכל טוב. אוקיי, יכול להיות כזה מצב. אבל יכול להיות מצב ש... טוב לך בעבודה שלך לדוגמה, לא בגלל שהעבודה שלך עונה לך על כל הרצונות שלך, אלא בגלל שפשוט התייאשת, אמרת, טוב, עזוב, נו, העושר לא יבוא מכאן. זה מה יש. אז אומר שלא טוב לך שם, אבל אתה שם בלית ברירה לצורך העניין. זאת אומרת, יכול להיות לצורך העניין, ושני בני זוג לא רבים אחד עם השני, כי הם פשוט לא מצפים אחד מהשני לשום דבר. כל שני... את לדוגמה, האם את רבה עם השכן שלך מלמעלה? האם את רבה עם השכן שגר בעיר? האם את רבה עם מישהו שגר בסיד? לא, למה לא? כן, בנך יש שום קשר. את לא מצפה ממנו לכלום, הוא לא מצפה ממך לכלום, אז אין שום קשר. אז יכול להיות שאין שום מריבות, כי אין ציפיות. ולכן צריך לשאול את השאלה הזאת, האם אנחנו לא רבים אחד עם השני כי אין לנו ציפיות? למה אין לנו ציפיות? כי אנחנו ממלאים את הרצון במקום אחר, כי אנחנו בוגדים, כי אני מרגיש טוב מתוכי, כי אני לא יודע מה, לא משנה מה. אין ציפיות. אם אין לך ציפיות ממנו, הוא לא יכול לפגוע בך, לא יכול לתת לך כלום, אין ביניכם שום קשר, הקשר נגמר. במידה ויש ציפיות, את צריך לשאול, אז איך זה שאין לי שום תלונות? אז יכול להיות שבאמת הכל טוב? יכול להיות, למה לא? מה חייב שיהיה רע? אי אפשר שיהיה טוב? ועל השאלה היא, מה האמת? מה האמת? האם באמת אין מריבות כי אין ציפיות, ואז משהו פה מוזר, משהו פה לא תקין, או שהאין מריבות הוא נובע מכך שעומדים בציפיות. בקיצור, שיהיה בהצלחה.